פאטמה זה לא יפה. אני פותחת את זה בבית. זה לי המתנה או לא? לא, אני לא אוהבת. יום הולדת לפאטמה. אני לא אפתח לך, גילה. אני לא אפתח. זה לא יפה. אתמול היה הסרט שלי והיה 40 איש, נורא שמחתי והתגעגעתי לדרור, כל הזמן הייתי חושבת עליך, היא מאוהבת בך. והפעם אני הולכת לראש אחר, יש לך בחורה מאוהבת, מתה עליך, אתה חייב לצאת איתה. מי זאת? אני אראה לך, היא נתנה לי טלפון, אתה נראה נפלא. יפה הייתה לו משהו, 10. לערוץ מה את אומרת? מי את? מי את? תראי קיבה, חוצה קרואה. פאטמה, כמה מילים ליום הולדת. מה את מאחלת? אני מאחלת לדבר בקי. כל אחד יברך את פאטמה ברכה. אני ראשונה. פאטמה, מצטטים את זה. שתהיי בריאה, שיהיה לך בריאות אורך ימים. לא, החופשה הגיעה לכמה, תראה. למה? תראה איזה כנפים. גנב! יש, תביא את זה כבר. תביא את זה. אני רוצה לברך את פאטמה בשם כל עובדי גלי צה"ל ורשת ג' ורשת ב' של כל ישראל. אנחנו מברכים את החברה שלנו פאטמה הרומניה, קריינית בכירה שיצאה לפנסיה.